מקרה מאוד מרגש, אני זוכרת שהיה לי בקבוצה על נערה מקסימה שבאמת התאהבתי בה, אבל אף פעם לא הסכימה להצטלם. באחד המפגשים היא יצאה ככה ברגשות לא פשוטים מהכיתה, והיא בעצם חשפה בפניי את זה שהיא לא אוהבת עצמה ואת הדימוי העצמי הנמוך, ואני לא ראיתי בה את כל מה שהיא סיפרה. אני חושבת שהיא הצליחה להאמין למה שאני רואה, כי לא ראיתי את הנערה שהיא תיארה, והצלחתי לתאר בפניה אותה, כפי שהיא לא חשבה על עצמה, וזה נתן לה ביטחון, ואני ממש זוכרת שגם היו שיתופים אישיים, ויצאנו מהחדר והתחבקנו, וגם דמעות היו שם. ואחרי זה, כשהסתיימה ההפסקה, הסכימה להצטלם, וזה משהו שמרגש אותי עד היום כשאני נזכרת.